בוקר טוב לכולם. אנחנו לומדים בעזרת השם בתלמוד 10 ספירות, הדף היומי. שיעור מספר 19 בחלק י' ד', עמודים 1000 תף קוף קף ת', 1000 תף קוף למד. למדנו בשיעור הקודם שכדי שזירלפין ישיג את המוחין להולדה, הוא צריך לעבור בית שלבים. שלב א' הוא עינוגה, עונג. עונג וחירות. הוא יכול להשיג את זה על ידי שיקבל כוח של אבא ואמא מבחינת מ' דצלם. איך? על ידי ויתור גמור של הרצון של גרד החוכמה. אם הוא לא מוותר באופן סופי על הגרד החוכמה, שאומר, אם ברצון עצמי והשתוקות עצמית, יש לי אפשרות לוותר עליה. זה כוח של אמונה מאוד גדולה. אם אדם יכול להאמין באופן כזה, אז כל המחשבה שלו תעבוד בצורה אמונית. זה השלב הראשון שאדם צריך. השלב השני, שהוא יוכל לקבל הערת חוכמה מלמד הצלם. שלמד הצלם בפרצופים של הצילות זה מדרגת חוכמה. חוכמה אבל שלמד ב' נתיבות החוכמה. וזה יהיה כוח ההולדה שלו, שמשם ייוולדו נשמות הצדיקים. למדנו שישראל סבא בנוי מיוד שיצד הזכר ובית דבבים המאוזן והמאונח שהיא בחינת התבונה, ועבד בתוך האי זירנפין שנמצא בה, שהזירנפין נמצא בתוך האי בבחינת עיבור, כמו שניתן לראות פה בציור הזה. אנחנו רואים בציור שישראל סבא ותבונה שצריכה להוליד את הזירנפין היא בנויה מהיוד שהוא ישראל סבא שהוא צד הזכר, ותבונה שהיא ההי, והוו שבתוך ההי שהיא הזירנפין שצריכה להיוולד הבחינה הזאת של זירנפין לבחינה עצמאית. כרגע אנחנו מדברים על כל ישות שנקרא ישראל סבא ותבונה שהיא מבחינת הראשונה, מהתכונה שלה נולד זירנפי. בית הקווים השוכב הוא כנגד יסוד דה אימא, והעומד הוא כנגד יסוד אבא, שהיסוד אבא נקרא צר ועריך, והיסוד אימא קצר ורחב. והחיבור ביניהם מאפשר את היכולת להוליד את הזירנפי, לתת את המוחין להולדה. אבל הוא לא יוכל לעשות את זה, אלא אם כן הוא היה בחירות קודם, מבחינת אבבים העילאים, ששם יש אוויר, שהיוד לא יוצאת מהאוויר, והם מבחינת חסדים מכוסים. כל הזיווגים האלה נעשים בעת עליית עולמות, לא במדרגות במקומם. העליות הן בשני שלבים, העלייה הראשונה זוכה לחירות, והעלייה השנייה לתפנוקי מלאכים. זה מה שלמדנו בשיעור הקודם. אנחנו נמצאים באות סמך ב' ונמצאו לכן שני עניינים. מה זה שני עניינים? ב' מיני שפע. אחד, בחינת חוכמה בינה של המוחין שמתוקנים במ' דצלם. מה למד משם נמשך? עינוגה וחירות. והשני, ברכה ותפנוקי מלאכים מלמד הצלם. אלה שני העניינים. אם הערת שש קצוותיו על ידי המבועין והנחלים היוצאים מהנהר, והם שש הקצוות, הבינה מירים בשש קצוותיו, וזה יקרה ברכה. דיינו הערת חוכמה. לריבוי בריחות המים הנמשכות מהנהר,
יקרא גם כן תפנוקה ותפנוקי מלכים. זאת אומרת שישנם הערות של הברכה מבחינת זאת דבינה, חוכמה, ויש תפנוקים, תפנוקה מבחינת גר דבינה. מוכין שלמים צריכים ללמוד, לכלול גם את בחינת האינוגה וגם את הבחינת התפנוקים. גם מבחינת גר דבינה חסדים מחוסים וגם מבחינת הערת חוכמה. ולקרא תפנוקה ותפנוקי מלכים, שם השש קצוות. ואם אחסנת דאבוי בימי, מי זה אחסנת? למדנו שאחסנת פירושו ירושה. הרי אבא ואמא הם צריכים לתת את הערת החוכמה, איך הם יזכו לזה? הרי הם חסדים מכוסים, אז הם עולים לראש דאריך, ובראש דאריך הם מקבלים את מדרגת החוכמה. הוא מוריש להם להיות חוכמה במקומו. למה? כי הוא כבר לא יכול לתת חוכמה, יש לו מוח הסתימה, יש לו קרום הדעבירה שחוסמת אותו מלתת את החוכמה. איך הם יוכלו לתת חוכמה? רק אם הם יתחברו ליסוד ויתנו מצד למד הצלם את החוכמה. אז זה נקרא אחסנת. אחסנת דאבוי ואמו היא ירושה מאבי ואמו, מאבא ואמא של אריך. לרשת מקום חסד וגבורה בקחתו את שורשם הגנוז למעלה. וזה יקרא חירו, בן חורים. ויקרא אינוגה, כדעת אמר, אז תתענג על השם. היינו זה אמר שם, בפרשת ויחי, כל בירחן וכל חירו. עוד סמך בית הסולם. אור פנימי, אני אומר הסולם. אור פנימי בטור בית למטה. שני עניינים. אם הערת שש קצוותיו על ידי המבוין והנחלים היוצאים מהנהר, עברנו לעמוד אלף תף. קוף קפטט והם בא בבינה וזה יקרא ברכה וכו'. ואם אחסנת דאבוי ואימי וזה יקרא חירו, ובן חורין ויקרא אינוגה. כך כתוב למעלה, מסביר בעל הסולם. דהיינו כמו שנדבר לעיל, שבזיווג השלם צריך לקבל מכל קומת אבא ואמא, מגר ומזדת. שגר נקרא אחסנת. מה זה אחסנת? הם עולים לראש דאריך, אבל הם נשארים בחסדים מכוסים, והם יורשים מערך אנפין להיות אלה שצריכים להשפיע את החוכמה. והם בחינת חירות ובן חורין. מבחינת חוכמה ובינה של המוחין, למדנו מתוקנים בממד הצלם, שאין שום דינים וקליפות יכולים להיחס בהם, והם סוד העונג. סוד הכתוב, אז תתענג על השם. למה לא יכולים להיחס שום קליפות? אין שום חיסרון. יש חוכמה ואין חיסרון. והעניין בית הוא מבחינת ברכה, שיהיה המוחין דהולדה, שהם מקובלים מזת דאריך. רוצה לומר מהתכונה של זת, אבל בתנאי שהזאת הזה דאריך מחוברת עם גר דבינה לפרצוף אחד. זאת דבינה, כן, מזאת דאבא ואמא, לא זאת דאריך, סליחה, מזאת דאבא ואמא שנקראים בית עיטרין, שם מבחינת הנהר המתבשט בצדדיו. מי זה הזאת דבינה? זה תבונה הזאת שלמדנו שיש לה את בית הצדדים של הנהר שמתפשט. הם יסוד שמתחבר לאבא ואמא למדרגה אחת. כאשר יסוד ואבא ואמא מתחברים למדרגה אחת, זאת אומרת שיש מדרגת חוכמה. אבל אבא ואמא נותן את החוכמה, אבל מהתכונה של יסוד. כי למה לא מהתכונה שלו עצמו? כי הוא בחסדים מכוסים. שם מקובלים מזד עדי אבא ואמא, הנקראים בית יתרים. שם בחינת נער המתפשט בצדדיו. צד החסד, שזה גר דאבא ואמא, מקו של הדלת המושכב לרוחבו,
שעושה עוד שפע החסדים בהרחבה מיסוד אימא. הרחב והקצר. רחב בחסדים, קצר בחוכמה. ונקרא איתרא דחסד. בצד הגבורה של זד אבא ואמא, או מקרב של הדלת, המוקם לאורכו של הדלת. שהוא סוד גבורה בסוד שביל הצר די יסוד אבא, שהוא צר מחסדים, אבל ארוך בחוכמה, נקרא צר ועריך, ונקרא איתרא דגבורה. והוא סוד דלת המוחין, חוכמה ובינה, חסד וגבורה. שחוכמה ובינה הם, אם נסתכל רגע בציור, אז חוכמה ובינה חוכמה ובינה זה אבא ואמא. וישראל סבא בתבונה הם בחינת חסד וגבורה. ואם נחבר אותם מאחד, אז איך הם נראים? נראים בצורה של חוכמה, בינה, חסד וגבורה. כשהם יחד הם נקראים דעת. ואז יש לנו כל זה נקרא מוחין. אבל הם חייבים לכלול גם את בחינת החוכמה בינה, שזה נקרא בחינת אחסנתא, חירות ועינוג. זה נקרא אחסנתא, חירות ועינוגה. שאז צריכים לקנות את המדרגה הזאת, ובחינת החסד וגבורה, שזה ממדרגת יסוד, האיש ששוכבת לרוחב ולאורך, זה בית איתרין, שהם נקראים ברכה ותפנוקי מלאכים. בית איתרין, ברכה ותפנוקי מלאכים. אז יש לנו, את השמות האלה צריכים לזכור, כי עכשיו אנחנו נשתמש בהם הרבה. אחסנתא ובית איתרין. והמדרגות שמקבלים הם חירות ועינוגה מצד, כמו מדרגות הבינה, 50 שערי בינה, ברכה ותפנוקי מלאכים, זה יהיה כנגיד למד הצלם, כנגיד אור חוכמה שמקבלים. איך מקבלים אותם? מבית איתרין, של חסד וגבורה. של חסד זה מה ששוכב לאורך, וגבורה זה מה ששוכב, עומד לאורך. אז יחד הם מתראים בצורה של הדלת. שהם יכולים לתת אור חוכמה כדי לא להתאזיר אמפי. אז זה כנגד יסוד. חוכמה ובינה הם כנגד היוד, שהיא מבחינת החוכמה ובינה. החוכמה, כמונה אבא ואמא, שהיא מבחינת היוד. הקוץ של היוד והיוד עצמה. החוכמה, לא הקוץ שלו, את היוד, כל היוד הזאת עם הקוץ, היא מבחינת חוכמה, ואבא ודלת, היא מבחינת האימא, זה הדלת וזה החוכמה, שהם נקראים יוד, שהם נותנים את צד האחסנתא. מה זה אומר בעצם? זה אומר שכדי לקבל את המוחין, שנקראים מוחין לצורך הולדה, אז צריכים את שתי המדרגות האלה, שם חירות וברכה, או אחסנתא ובית איתרין. ממי מתקבלים? מאבא ואמא ויסוד. כשזירת מין מעוטר בדלת מוחין אלו, איזה דלת מוחין? חוכמה, בינה, חסד וגבורה. הוא ראוי לזיווג פנים בפנים עם נוק ולהולדת נשמות. והנה נדבר כאן בדברי הרב אמיתיות העניין של דלת המוחין, חוכמה, בינה, חסד וגבורה, הוא זכרהו לכל המקומות, רק מה שאפשר לומר, שהחסד וגבורה האלה, אם באמת נשארים דלת מוחין, אז אין ממש זיווג. אבל אם יש ג' מוחין, חוכמה בינה ודעת, אז אפשר לעשות זיווג, כי הזיווג חייב להיות בבחינת הדעת המחבר. עוד סמך ג' עוד סמך ג' למעלה.
ואחר נמי אמרינן. וכאן אנחנו גם אומרים, כדן הוא השתעשה בהאינוגה ותפנוקה, כאשר הוא משתעשע בזה האינוגה ותפנוקה, שמה זה אינוגה ותפנוקה? שזה עניין של שתי המדרגות, אכסנתא בבית יתרי. שעשוע זהו לצורך הזיווג להוציא מין תחורין מלמעלה למטה, לצורך הולדה. זה נקרא מין תחורין, אור, חוכמה, מלמעלה למטה. זה נקרא הולדה. כי כשם שיש שעשוע בנשמות הצדיקים, תודה. כשם שיש שעשוע בנשמות הצדיקים התחתונים למין נוקבין, כן, צריך שעשוע להתענג ולהוציא מין תחורין. בסוד, היין המשמח. שמה זה יין המשמח? מה אומר לנו? כמו שהנוגבה משתעשעת על ידי נשמות הצדיקים, איך? על ידי הביקור שלה, שזה נקרא גבורות, המשמחות שלה, שזה ההשתוקקות שלה. הנה בהכרח שגם הזירנפין צריך לקבל מהנקבה מבחינת שמחה. והשעשועים, ממה? מיין המשמח. שזה נקרא אי גבורות דגדלות, שאפשר לקבל את ההערה. זה נקרא יין המשמח, כמובן, בקרב אמצעי, לא לקבל גרד החוכמה, כי גרד החוכמה לא נקרא יין המשמח, אלא איך הוא נקרא? יין המשקר, נכון. הוא מבשרנו נחזה, כי השמחה והתענוג ירבו תאווה. ואז באותה שעה שהוא עומד בתפנוקי מלאכים, שזה נקרא לעמד את צלם, בערד שש קצוותיו, ויטיב ביתרוי, ויושב באתרותיו, שהם איתרא דגבורא ואיתרא דחסד. דהיינו, אכסנתא דאבוי ואימו ואימי, שמקבל גם את החסדים מלמעלה. אז ברית קודש פועל פעולתו. פיג ברכן למטרונית, פיג ברכה למלכות. וכל הנחלים הולכים אל הים. נראה הוצאה מפגימל באור פנימי. השתעש הבא אינוגה ותפנוגה וכל הכשם של שעשוע בנשמות התחתונים למה אינוג, ואין כן צריך שעשוע להתענג ולהוציא מין חורין וסוד יין המשמח. כי לכאורה יש להקשות. כיוון שמידתו של זירנפין עצמו הוא בחינת חגת וחסדים מחוסים, כי בית הזיווג דה פנים ופנים יעונק את חסדים. ובחינת הגבורות המסמכות שהוא סוד, רק זה קשה, מה זאת אומרת שהוא נוהג בחסדים? דתו של זירנפין, הוא רוצה לומר, מחזהו למעלה, או חסדים מחוסים. אז מה זה בית הזיווג דה פנים ופנים, הוא נוקט חסדים? זהו, צריך להסביר, אני עוד לא יודע מה הוא מתכוון פה. תכף אני אראה. מבחינת הגבורות המסמכות שהוא סוד הערת חוכמה, המשלמת את הגבורות ומגדלת אותם, בסוד יין המשמח, הנה זה חלק הנוקבה. כי היא נטלה הגבורות. אוקיי. אז מה הוא אומר? הוא אומר, מידתו של הזירה בישור חסדים, דיינו שיכול לתת מצד החסד שלו, לתת את הערת החוכמה, את הלובן, לנקבה, זה מתי קורה? זה כאשר יש זיווג פנים בפנים. אז הזכר נותן את צד הלובן. וצד הנקבה במצב הזה צריך לתת את הגבורות, את ההשתוקקות, אבל המשמחות. כי היא נטלה גבורות, היא לקחה את צד הגבורות כנודע. שואל שאלה, ואם כך, איך אומר הזוהר שזירנפין משתעשע בהאינוגה ותפנוקה? הרי נתבהר שתפנוקה היא בחינת מיתוק הגבורות בסוד הזיווג דבית יתרין, שמשם כל שעשוע ושמחה, שזו מידת הנוקבה, שמשתעשעת בנשמות הצדיקים שקיבלו הגדלות הגבורות על ידי המן שלה. אז למה אתה אומר שזה תלוי גם בו? זה רק בה. למה זירנפין משתעשע בהאינוגה? זה צד הנקבה. היא צריכה לקבל את אור החוכמה. מה זה קשור לזירנפין שיקבל את אור החוכמה? מי שצריך לקבל את אור החוכמה זה הנקבה. היא צריכה לקבל את היין המשמח. לא הזכר. אז שואל, למה זוהר אומר שעניין האינוגה ותפנוקה הוא בזירנפין? למה אתה לא אומר שזה בנקבה?
יהיה רצון לקבל, הוא בבחינת חסדים מכוסים בכלל. ועל זה מתרץ הרב, כמו שאנו כבר משתעשעת על ידי השלמת נשמות הצדיקים, על ידי המן הגבוהות ומסמכות שלה, הנה בהכרח שגם הזירן צריך לקבל מענוג בבחינת השמחה והשעשועים, הנה הגבוהות הגדלות שלה, המכונים יין המשמח. למה? למה בגלל שהיא צריכה לקבל, אז הוא צריך לקבל? מה קשור? ואם לא כן, לא היה יכול להפיק בי חנה לנו כבר. אומר, אם הוא לא היה מקבל את החוכמה, איך הוא ייתן את הברכה לנקבה? הרי הוא הזכר שלה, הוא צריך לתת לה. אז מה שהוא מקבל זה לא בגלל שהוא רוצה, הוא לא צריך. הוא מקבל בשביל לתת לה. ואגב כך הוא משתעשע בכך. שם בחינת הגדלות לנשמות צדיקים כנ"ל. והמקור הדבר הוא כי נדבר לעיל. שאותו הזיווג שזירה אנפין ונוקבה נפרדת מזדווקים פנים בפנים. נעשה מקודם הזיווג מבחינת זירה אנפין עצמו בענוגו שבגופו. שזה סוד התרשלו. כי קודם כל הוא צריך לקבל את ההערה, אחר כך לתת אותה לתחתון. ואחר כך הוא משפיע כל קומת הזיווג שלו אלינו כבר נפרדת. בסוד, היא הינקית חסדים, והיא הינקת הגבורות. וזה שמסיים, באותה שעה, שהוא עומד בתפנוקי מלאכים, ויתיב ביתרו ויושב בעטרותיו, דהיינו, אחסנת דאבוי וימי, שמקבל את הכוח של החסדים המכוסים. אז ברית קודש פועל פעולתו. מפיק בירה למטרוניתא וכל הנחלים הולכים אל הים. דהיינו כמבואר. שמתחילה נעשו הזיווג בעצמו, בנו כמו שבגופו של זירנפין. הוא מתגלה, הערת החומה נקראת תפנוקי מלאכים, תוך נהי דעצמו. ואחר כך כל הנחלים הולכים אל הים. אחר כך הוא נותן את האור הזה לנקבה. כלומר שאחר כך נוטלת, הנוקבה נוטלת הכוונה, הוא נותן לה. נוטלת הנוקבה כל בחינות הגבורות המסמכות מן זירנפין. וזירנפין נשאר בבחינת חסדים מכוסים בלבד. והבן זה אתם. רק ביחס הנקבה לזכר שהתפקיד של זירנפין בזיווג עם הנוקבה מבחינת המשפיע שהוא חסדים. מבחינת הנוקבה היא הגבורות שהיא מבחינת הקבלה. זה החלוקה ביניהם. עוד סמך ד' למעלה. אז מה אמרנו פה, סליחה? מה אמרנו באות הזאת בסמך ג'? שהזכר מקבל קודם כל את הערת החוכמה למעלה, קודם כל זירנפין מקבל את המדרגה הזאת, אחר כך הוא מעלה אליו גם את הנקבה, והוא יכול להשפיע על הנקבה. למרות שזה לא בחינתו, אבל היות והיא צריכה במעלה ביקוש, אז הוא קודם מקבל את הערה הזאת, ואז מזדווג עם הנקבה, ונותן לה את הערה. עוד סמך דן. ומשמע לי מדקה אמר, להזדווג מלכה קדישה במטרוניתא. להזדווג מלכה קדישה, הכוונה היא זירנפין במטרוניתא במלכות. דהיינו מיין נוקבין היוצאים על ידי היסוד. מבור את דברה ויסודה. ומעורים הזיווג. להזדווג מלכה במטרוניתא, שצריך את הביקוש, את ההשתוקקות, כדי שיוכל להיות הזיווג בין הזירנפין לנקבה. היינו זה כאמר, נרדי. מה זה נרדי? יסוד של הנוקבה הנפרדת ממנו. זה נקרא נרדי. נרדי זה מלשון ירידה. מה זה הירידה הזאת? שהמלכות ננסרה ממנו, נקרא נרדי, מה שירד ממני ונהיה לנקבה. שהוא היסוד שבה. והיינו נתן ריחו, שמה זה סוד הריח? מלמטה למעלה. שזה הרת חוכמה שהוא מקבל מהנוקבה שלו ממטה למעלה. דהיינו מצד הביקוש. עוד סמך דלת למטה. מבוא את זה ברבי יסוד, ובכל והיינו דקאמר נרדי. שהוא היסוד שבה והיינו נתן ריחו ממטה למעלה. כאן מפרש עניין הנ"ל של ההשתעשע והעינוגה בתפנוקה. שהזירנפין, גם הוא עצמו עושה את הזיווג הזה על מדרגת חוכמה, של חסדים מכוסים וחסדים מגולים.
אלא את הזיווגים, אם אנו כבר נפרדת. רגע, לא. אלא את הזיווגים אנו כבר נפרדת. מדייק מה שכתוב שם הזוהר, נרדין נתן רחוב. וכמו שלמעלה הוא אמר באוצר מרגימל, שהזירה בנושא לבד את הזיווג הזה, פה הוא בא ואומר לנו, הוא גם עושה את הזיווג הזה עם הנקבה, לא רק עם עצמו. שזה נקרא נרדין נתן רחוב. שהיא יסוד שלנו כבר נפרדת ממנו. כן משמע לשון נרדי. שהוא הגבורות אשר נפרשו וירדו ממנו, דיינו נסערו מאז העיר אמפין, במדרגת חוכמה שלו, אז נוצרה נקבה על ידי הנסירה, ואחר כך הוא בא איתה בזיווג לקבלת חוכמה. ואתה מקבל מהם, ממי מהם, מהגבורות שנסערו ממנו. סוד הריח, ממטה למעלה, שהוא סוד הערת חוכמה, שהוא מקבל מנוקבה שלו, ממטה למעלה. ואז יש לו מבחינת עצמו, מבחינת עינוקה. דיינו מחסנת הדבו הביא מי. מבחינת מה שהוא מקבל מן הנוגבה, יש לו תפלוקי מלאכים. אז במצב הזה, זה מתחלק. החסדים לזעיר אנפין שנקרא אינוגה. ותפלוקי מלאכים מהנקבה שלו. ונמצא משתעשר בבית הבחינות. ועניין מבוא את זה בירה ביסודה. הם בית בחינות פנימיות וחיצוניות, שביסודה, כמו שהתבהר לפנינו. כי מבוא את זה בירה, מבחינת מן שביסוד הנקבה, ביסוד הוא מבחינת המין דוחרין שבה. טוב, זה נראה בהמשך מה זה. מה הוא אמר פה? הוא אמר, לזכר יש מדרגת חוכמה לבדו, ולא רק מבחינת הנקבה. למה? כי הוא צריך לתת לנקבה, אז הוא הולך ומקבל את המדרגה הזאת קודם, לפני שהיא בכלל הייתה הנקבה. כשהוא הולך לקבל חוכמה, ואם נרצה לדייק יותר, ממה שמלמד אותנו בחלק תתוו, אז הוא עולה להשלמת כלים דחיה. כשהוא עולה להשלמת כלים דחיה, אז נוצרת נסירה. נסירה שמחלקת את הזעיר אנפין להיות חסדים, והמלכות מקבלת את מבחינת התנהי שלו. דהיינו את הגבורות שלו. זה נקרא השלמת כלים. אבל לא סתם השלמת כלים, השלמת כלים שלה מהבחינות של זעיר אנפין. זה לא כמו השלמת כלים רגילה. השלמת כלים רגילה, כל אחד מעלה את הרב שלו מביאה. אבל פה אין מלכות הרי. מלכות נגנזה ברדלה. אז מדובר על מלכות שהתכללה בזעיר אנפין, בסוד וכל בשליש אפר הארץ, שהייתה בשליש התחתון של היסוד שלו. לאחר מכן היא עברה איזשהם בחינות ששימשה אצלו כמסך, אחר כך שימשה ממטה למעלה בקטנות, ולאחר מכן, בגדלות שלו, היא ננסרה ממנו, ועכשיו, כשהיא ננסרה ממנו, היא גדלה כפרצוף עצמאי, ועכשיו הוא אומר, עכשיו הם באים בזיווג. ואז כשהם באים בזיווג, זה גם מדרגת חוכמה כמו שהייתה לו. אבל האמת היא שצריך להגיד, שמה שהיה לו זה השלמת כלים דחיה, עכשיו הוא בא לתת גם אור חוכמה למדרגה ויכול לבוא איתה בזיווג. עוד סמכי. כללות הדברים. כי התחילה את האצילות זעיר אנפין מאבא נפק ונתעבר גור אימא בסודי. אז יצא ונתעבר בתוך אימא בסודי. דהיינו דלת והוו, וו זעירה בלי ראש, בתוך הדלת. שזה הוו בתוך האי. ואז בתוך הדלת זה היי, כשהזעיר אנפין הוא כמו בעיבור באימא. כי לא היה לו, כי עם שישה קצוות, שלאחר חוכמה ובינה, כדרך שאר הספירות. מבחינה זו יקרא אבא ואם לאבהן, כי ממנו יצאו האבות שהם חגת. שם אברהם, מצרים ויעקב. ואז לא היה לו ראש. כמו אביו שבתוך ההי, שאין לה ראש. טוב, זה לא כלול את כל הדברים. הוא צריך להמשיך את זה, כי זה... צריכים להוליד את הזעיר אנפין משם. רק מראה מאיפה זה מתחיל. זה מתחיל שזעיר אנפין נמצא בעיבור באימא. אומר ככה, שם מחיי באור פנימי.
תחילת הצילול זירן פין מאבא נפיק, ונדה ברגורים. כבר נדבר את זה לעיל בדף תף תף עין, שבחינת הלובן שבו, שפירושו עצם מהות של ספירות הבניין זירן פין, בלי שום דינים, הוא מקבל מאבא, סוד הלובן. כמובן, עם ברורים של הורדת לב האבן. על ידי הבירור, דלמד בית נתיבות החוכמה. המוריד בחינת המלכות זה צמצום א', איך הוא מוריד אותה? מי זה המלכות לצמצום א'? למד בית לב האבן. איך הוא מוריד אותה? על ידי שמיר את הרפח ולא מיר אותה. שהייתה נכללת בו בזמן שבירת הכלים, שמבחינה זו הוא כלול משאר ניצוצים, שהם שמונה מלכים דנקודים, שבכל אחד מהם בחינות. כי כל אחד כלולה מדלת בחינות, שבכל בחינה עשר ספירות. וחד פעמים מהם שמונה מלכים כפול, מהם, מה זה מהם? דלת בחינות, עשר ספירות. הרי שר בחינות, יש גם חשבונות אחרים על הניצוצים. ואבא בירר מהם רק תת ספירות מכל בחינה שבדלת בחינות של כל מלך. איך הוא עשה? על ידי שהיא רק את הרפח. ובמילה על המדבט מלכויות, מצמצום א', שנקראו עם לב האבן, ירדו מהמדרגה לבחינת ביאה, כי אפשר להשתמש בהם. לכן אומר, בראה רק תת ספירות, כל בחינה שבדל את בחינות של כל מלך. דיינו רק למדבב מכל מלך, שחד פעמים למדבב הם רפח ניצוצים. ולמדבט המלכויות הוריד מהם בבחינת פסולת. פסולת שלא יכול להשתמש בה בעולם הצילות. ונמצא. ספירות דזירן פין, מבחינת לובן לגמרי, בלי לב האבן, דיינו בלי שום מלכויות ואוביות. זה סוד של לובן שבבלד נותן אבא. זה התיקון שאבא נתן ברשימות דזירן פין מצד אמה להוליד מאמא. זה התיקון. מה התיקון? כשאני נותן את האור שלי, אני נותן אותו רק לרפח. זה נקרא למדבט נדיבות החוכמה, שהן בנויות כך שהן מאירות רק לרפח ולא ללב האבן. כי לב האבן רוצה את הגר, אז הוא לא יכול להעיר ללב האבן. ואמא נותנת את האודם שבו. למה? כי אם בא אבא והוריד את המלכויות, אז אפשר לקבל בלי מלכות. אז צריך מלכות אחרת במקום. מי נותן את המלכות אחרת במקום? אמא. איזה מלכות? של צמצום בית. של מלכות שהתקללה בבינה. זה נקרא האודם, לא האפר, אלא האודם. סוד הדמה לעליון. מלכות שהתקללה בבינה. זה נקרא מבחינת היתתה בעיניי. דיינו המלכות לצמצום בית, הממותקת במידת הרחמים. השלימה בזה את למד בית המלכויות, במידת הדין שהורידו אבא. מה זאת אומרת השלימה? שיהיה מלכויות, שיהיה על מה לעשות דיווג. בלי מלכות, אין קיום. וחזר זירן בין להיות מבחינת שח ניצוצים. איך שח? שקיבל גם את הבחינות מאמא. כדאי להסתכל על זה יותר, מסביר את זה יפה. עניין של שתו ניצוצים וחלק י' בהסתכלות פנימית בסופו. וזה סוד שהאודם שבוולד הוא מאמא. שאמא נותנת גבורות שהם מסכים של צמצום בית. מלכות ממותקת בבינה. זה שכתב, תחילת הצילות זעיר אנפין מאבא נפק. איך יצא מאבא מבחינת הלובן שבוולד. והיינו מבחינת הלובן שבו שם רפח ניצוצין. מבחינת האודם שבו לקח על ידי עיבורו גוי מאוי דאים. על ידי זה שהוא התעבר ברחם דאימא, הוא קיבל גם את האודם מאימא. וזה נתן לצד הגבורות. גבורות חדשות, אבל גבורות ממותקות. כל עניין של האודם, של הלובן והאודם, עוד נלמד בהרחבה בהמשך, למדנו את זה קצת, בחלק י' א', הזכרנו את זה שם. אנחנו נלמד את זה בעזרת השם יותר מפורט, פה בהמשך. אז בואו נעשה סיכום. סיכום. סיכום לשיעור מספר 19 בחלק י' ד',
עמודים אלף תף קוף קפטט, אלף תף קוף למ. למדתם בשיעור הקודם שישנם שני שלבים לקבלת האור. חסדים, אחר כך חסדים וחוכמה. חסדים, הם נקראים מבחינת המדרגה של אבא ואמא אליהם, שזה תיקון בעולם הציבור. שבמקום לקבל גרד חוכמה, יש תיקון של ממדי צלם. והם נקראים אחסנתא, שזה החירות האמיתית של האדם, וזה מביא אחר כך את העונג האמיתי. היכולת של האדם לצאת לגמרי מהקליפה, שיודע שאם מסוגל להתגבר על כל הרצון שלו, אז הוא יכול להיות בצורה מלאה בחירות. מדוע הוא נהיה בחירות במצב הזה? מכיוון שכל מה שיגיע אליו מבחינת רצון הוא יכול לדחות אותו. אין שום קליפה שיכולה לבוא ולומר לו, אז בוא תקבל ממני יותר אור. השלב השני הוא לקבל חוכמה. אחרי שהצלחת להתגבר על הרצון, אז דווקא תבוא לקבל חוכמה. אבל איזה חוכמה? רק חוכמה מותרת, שנקראת חוכמה של המדבד נתיבות החוכמה. היציבות האמיתית של המדרגה, של עולם הצילות, של כל העולמות כולם בזכות התיקון הזה של עולם הצילות, זה בזכות זה שיש אפשרות לעשות אמונה, ממדי צלם, ולהתגבר על אותה הערה שבאה על הקליפה. ואת זה ראינו במדרגות שנקראות אבא ואמא ויסוד, שהן כנגד יוד קיי. שהיוד היא כנגד אבא ואמא שנקראת אחסנתא, שמשם מקבלים את החירות והאינוגה. והמדרגה השנייה, תודה. והמדרגה השנייה היא נקראת בית איתרין. בית איתרין הם מבחינת בית מסכים, נאמר. בית מסכים של יסוד דה בינה, או יסוד דה אימא, ויסוד האבא. שהיסוד האמא זה הקו השוכב של ההי, והיסוד האבא זה הקו העומד שלהם. כשאם הם פעילים, אז הם עושים זיווג על המדרגות האלה, והם נותנים הערת חוכמה. הערת חוכמה הזאת נקראת הערה של הולדה, שנקראת למדבט נתיבות החוכמה. אם כך, יש לנו שתי מדרגות. מדרגה אחת של חירות ועינוגה, שזה כנגד חסדים מחוסים. מדרגה שנייה, תודה רבה, כנגד תפלוקי מלאכים. שתפלוקי מלאכים הם מוכין להולדה. והם נקראים גם ברכה, כן. בלוח התשובות, הוא אומר על אחסנתא דאבא ואמא, שזה מוכין דאב דאבא ואמא. מוכין... מוכין דאב דאב ואימא. המוכין דאב חוכמה האלה, הם בהתחלה צריכים להיות בבחינת חירות, הם כמו מירה דחיה. בהתחלה זה חסדים, אחר כך זה מתפרש כנתינת חוכמה, מכיוון שאבא ואימא, אחרי שהם מתחברים לפרצוף אחד עם יסוד, אז הם יכולים לתת את הערת החוכמה על הבסיס שיש להם את הדחייה של גרד החוכמה. אבל הבסיס הזה הוא בקביעות שלהם, הוא לא במצב העלייה. פה מדובר על מצב של העלייה, שהם כבר עולים לראש דרך אנפין. אם לא יהיה להם את המצב הקביעות הזה, אם הם יקבלו, הם עולים, ואבא ואמא, שאת התכונה שלהם, גם במצב העלייה, לא מקבלים מהו חוכמה. לא מקבלים. הם אחראים לחוכמה, והם על הבחינה העצמית שלהם לא מקבלים חוכמה. הם צריכים להשתמש ביסוד, בתכונה של יסוד, כדי לקבל חוכמה. כי אם הם היו מקבלים חוכמה על הבחינה שלהם, אז היהודה היה יוצא מהאוויר ומקבלים גרד החוכמה. אז כל החוכמה שלהם נסמכת רק על יסוד, על התכונה של יסוד, שמתחברים איתם לפרצוף אחד. אבל למה הם יכולים לעשות את זה? רק בגלל החירות שיש להם. אם לא הייתה להם את החירות, כמו איש ימיני, כמו מרדכי, לא היו יכולים לקבל את החוכמה הזאת אחר כך. אז
למה זה נקרא מוכין דה חוכמה? כיוון שזה בחינת אבא, שמהם, אבא ואמא, הם נותנים את החוכמה. הם נותנים את החוכמה, אבל על איזה חוכמה הם נותנים? שלמד בית תדיבו את החוכמה, אבל הם גרדי בינה. אז אם אתם גרדי בינה, תתנו גרדי חוכמה, אומר לא. יש לנו את הכוח הזה של המם דה צלם, שזה החירות שלנו. החירות שלנו היא לתת רק את החוכמה שאנחנו רוצים. למה? כי אם את החוכמה שאנחנו לא רוצים, יש לנו את הכוח לדחות אותה. זה החירות. זה כמו כוח מסך שיש. שבגלל שהם דחו, כמו בצמצום א', בגלל שדחו את האור, כמו שאומר במוצדיק בתשובה מ"ג, אז מה זה מסך? זה כוח הצמצום. הכוח שנובע מהצמצום מאפשר לי שיהיה לי מסך. הכוח הזה של מ"ד צלם, שדחיתי את גרד החוכמה, זה נותן לי אפשרות לעשות מסך כדי לקבל את הל"ב נתיבות החוכמה. אחרת לא היה, החיבור עם יסוד היה יוצר, כמו שקרה בעולם הניקודים, היה יוצר קבלת גרד החוכמה, והייתה אז שבירה. ולכן היה צריך את הכוח הגדול הזה. אוקיי, אז זה מה שלמדנו בשיעור הקודם, שצריך את שתי הבחינות האלה. ואומר שבאמת יש פה שתי עניינים. התפנוקי מלאכים, שזה מצד בית היתרין, והחירות ואינוגה, שזה מצד אבא ואמא. אבל זעירן פין הוא זה שמקבל קודם את ההערה הזאת, שיש לו זיווגים עצמיים כדי לקבל את ההערה הזאת עם המלכות שבגופו. ורק אחר כך הוא בא ועושה את הזיווג הזה עם המלכות. אז מה זה שיש לו את העינוג הזה מצד עצמו? זה מצד מלכות שהתקללה בו. הוא עולה לקבל מדרגת חוכמה. ואחרי שהוא עולה לקבל מדרגת חוכמה, אז הוא נותן את זה לנקבה. עכשיו, למה צריך את הסדר הזה? כי הזכר שהולך לקבל מדרגת חוכמה הוא יכול להיות לא משוחד, כי הוא עצמו לא רוצה את מדרגת החוכמה. הוא חסדים בטבעו. לכן כשהוא עולה למעלה לקבל את הארת החוכמה הזאת, אז הוא לא משוחד. כשהוא לא משוחד, אז יש בו את הכוח לא לקבל את הארה. לא לקבל את הארה לבחינה עצמית. ולאחר מכן, הוא כן מקבל את ההערה. שואלים אם כך, מה זה חירות ואינוגה? מה זה חירות ואינוגה? זה נראה שני חלקים של דבר אחד. כן, שני חלקים של דבר אחד. זה כמו חוכמה ובינה. בתוך חוכמה, באבא ואמא העילאין, יש את החירות הגדולה שהיא לבינה, ולאבא יש חוכמה, אבל היא לא ניתנת במדרגה. אז מצד עינוגה זה החוכמה שיש שם, אבל אי השימוש בה בגלל אחוריים דאמא, זה נקרא חירות. אז בהתחלה זעירן פין מקבל את הארת החוכמה הזאת, ואחר כך זה כמו בן אדם שלומד ומבין בהכרה העליונה מהי האמת. אבל זה שעשוע גדול הלימוד הזה. ואחר כך צריך בו לפעול את זה בחיים, אז צריך גם מצד הנקבה שתהיה פרקטית. אז כמו זיווג דה זכר וזיווג דה נקבה. זיווג דה זכר הוא דבר יותר מופשט מצד הזעירן פין. ואחרי שהוא עשה את הזיווג הזה, שזה שעשוע כמו לימוד תורה בלילה, צריך לבוא ביום, לבחינת רחל, לעשות את הזיווג הזה, כי אז יש את ההתפשטות של אור חוכמה שנקרא יין המשמח, שהוא מצד הנקבה. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה, למדנו בשיעור הקודם שישנם שתי מדרגות כדי לקבל את המוחין דהולדה שהם נקראים אחסנתא ובית יתרין, ובהתאמה חירות ועינוגה וברכה ותפנוקי מלאכים. נקודה הבאה, כדי לקבל את הארת החוכמה
צריך את בית הבחינות הללו. היות ובעולם הצילות אסור לקבל גר דרך חוכמה, הייתה צריכה להיות בחינה מקדימה של חירות, ששום קליפה לא יכולה להיאחז. לכן היה צריך את המם דצלם, שיאפשר להיות בחירות מגר דחוכמה, שזה גם נקרא מדרגת חסדים מחוסים. נקודה הבאה, מחוסים עם כף. אני רואה את זה אחר כך. צריך גם את מדרגה הבית, שיהיה רצון לחוכמה. שזה מגיע מבחינת ישות, שהיא מבחינת בית יתרין, שמאפשרת חיבור בין יסוד דאימא, שהיא ההי השוכבת, שהיא האבב השוכבת בהי, ובחינת חיבור בין יסוד דאבא ליסוד דאימא, שיסוד דאבא הוא בחינת טוב שאבא, שיסוד דאבא, לא שאבא, יסוד דאבא, ובחינת הוו העומדת בהי, ביסוד הדאימה, ובחינת הוו השוכבת בהי. שהחיבור ביניהם מאפשר קבלת חוכמה. תודה רבה. למדנו בשיעור זה שטרם קבלת אור החוכמה לנקבה נפרדת, יש זיווג בזעיר אנפין עצמו על מדרגה זו, ורק לאחר מכן ניצרת הנקבה ממנו, ואז יהיה זיווג גם בין הזכר לנקבה לקבלת אור חוכמה לצורך עיבור והולדה של נשמות הצדיקים. נקודה הבאה, הנסירה של הנקבה, לא ככה, בית הזיווגים האלו הם כנגד זיווג זכר בנקבה שראינו בעולם אק, שהוא זיווג מופשט וזיווג פרקטי, מבחינת הכרה ותודעה, וכן דעת הנעלם ודעת המגולה. תודה רבה. זירנפי נותן את הלובן שבוולד,
שעל ידי הערתו יורד לב האבן מהניצוצים של הולד, והאימא נותנת את האודם שהן מלכויות המחליפות את לב האבן, שהן מלכויות של צמצום בית. ובכך נעשה התיקון גם בנשמות הצדיקים הנולדים מהמלכות. עד כאן היום, תודה.